תקשיבו, כל הזמן מחכתי את הקובוקה, אז שנייה, אני אעצב את האנשים, עכשיו אני אראה לכם איך אני עושה סדרה חדשה. אני אעצב אותו, 3, 2, 1. טוב, אז אני סיימתי לעצב את כולם. אז לסדרה קוראים המלכה והממלכה. זה האבא, הוא המלך, קוראים לו ליאם. זאתי האמא, היא המלכה, וקוראים לה שירן. זאת ילדה קטנה נויה והיא הנסיכה, שבעצם היא הדמות הראשית, ואלה שתי ההורים שלה שהם כמו דמויות ראשיות, אבל עליה אנחנו נדבר חצי סדרה. עכשיו אני הולכת לעצב בית. תקשיבו, זה הבית שלהם באמצע הסדרה, אתם כבר תבינו מה. ככה, עכשיו אתם תבינו בסדרה. עכשיו אני הולכת לעצב את כל הבית, שהם כאילו בסדרה הם גם יעברו דירה, אל תדאגו. כאן בית שלי הבית. סטופ. כאן. עכשיו, שנייה אני אזרוק הכל, ותקשיבו, אותו קבוקה שמו לאנשים שיש להם בחינם, כאילו, עוד מיטות ודברים. ועכשיו אני ממקמת, תראו, כאן זה יהיה החדר של הילדה. כאן זה יהיה החדר הורים, כאן זה יהיה המטבח, וכאן זה יהיה השירותים. עכשיו אני הולכת לעצב את כל הבית, ואתם תראו. אני קודם כל אעצב את החדר הזה. 3, 2, 1. תקשיבו, ככה זה נהיה החדר. תראו, זה יפה, הצבתי אותו. יש פה עוד מלא דברים בהכנות. מלא. אז עכשיו נעצב את החדר של ההורים. טוב, ככה זה יצא החדר של ההורים. אל תתייחסו לרעש רקע, עברתי לסלון פשוט. ככה, כאן בארון יש את הבגדים. וכאן הוספתי גם כמה דברים בחדר של הילד. גם הוספתי כלב. ועכשיו כאן זה יהיה המטבח. וכאן השירותים וזה. ופשוט יעשה ככה ואני אעצב את שניהם. 3, 2, 1. טוב, אז ככה הצבתי את המטבח. שמתי כאן פינה לכלב ואוכל. וזה. ככה הצבתי. כאן שמתי דברים. וכאן עשיתי את אמבטיה. ואת הסקייטבורד אני חושבת שאני אעביר למטבח. ככה, זה יותר יפה. ככה. וזהו. ממחר אני מתחילה את הסדרה הזו. וכן. ביי.